אז האם מותר לטמא לעלות על הר הבית? בואו נעשה סדר. בספר במדבר כתוב לנו ככה: צב בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צבוע וכל זב וכל טמא לנפש. מכאן לומדים חז"ל את ההלכות הבאות: צב בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע. הצרוע יוצא מחוץ לשלושת המחנות: מחוץ למחנה ישראל, מחנה לוויה ומחנה שכינה. זב וכל טמא גוף יוצא מחוץ למחנה לוויה, מחוץ לשתי מחנות: מחנה לוויה וכמובן גם מחנה שכינה. וכל טמא לנפש, טמא לנפש, טמא מת, אסור לו להיכנס, רק אל תוך מחנה שכינה, רק אל תוך חצר המשכן ומה שנמצא בהמשך. איך זה קורה בבית המקדש? ירושלים היא קדושת מחנה ישראל, ולכן המצורע חייב לצאת מחוץ לחומות ירושלים העתיקה. זב, בעצם כל טמא גוף, זב, זבה, בעל קרן, נידה יולדת, אסורים להיכנס למחנה לוויה. זה בעצם הר הבית. זאת אומרת שטמא מת מותר להיכנס אל תוך הר הבית. אלא מה? מעבר לסורג מדרבנן ומעבר לשער ניקנור מדאורייתא, זה כבר מחנה שכינה, ולשם אסור להיכנס טמא מת. מה זה בדיוק הסורג? את זה נלמד בפעם הבאה.